כל החתונות, אתה אומר את הידיים של הפורי, אתה מסתיר את זה. וחכמים אומרים, זה גם מקליט? זה גם מקליט או רק מקליט? מה? תעשה עם האצבע, נו. וחכמים אומרים, עד שתיתן טעם ברוצר ובכיפה ובחתיכות. אמר רבי. מה, הטיפת חלב? כן, כלומר, נראה את כל התפשיל כאילו. לא, אבל הטיפת חלב. נכון. אמר רבי. נראים דברי רבי יהודה, ושלא נייר, ושלא כיסה. נראים דברי רבי יהודה, שזה לא מתערבב, ולכן החתיכה מול החתיכות האחרות לא בטלות, שלא ירבב ולא כיסה. צריך להסביר. העניין של כיסוי. כיסוי זה תכלית של ערבוב. מדוע? כשאתה שם את המכסה, יש שם רתיחה ובלגן. זה כאילו אתה הרווחת, נכון? שימו לב. כשיש רתיחה, מה קורה? הם עולים למעלה. בלגן, יעבור. יש בלגן. כמו הערבוב. ודברי רחמים בשניער וכיסה. שואל את הגמרא, מהי לא ניער ולא כיסה? בוא נסגור את החלום, זה קצת חדרון. אבל לא. זה בעיה של הגבאי, מה לא נהיר? הוא לא גד יבוא. מה לא נהיר? תשלח את אבא שלך על שבוע. מה לא נהיר ולא כיסה? זה חתונה אף פעם לא היה. גם יש שיעור בחתונה. מה? אבא, אתה דוד יש שיעור בחתונה, מה קרה? לא, אבא שלו מחר, אמרתי שיביא אותו לשיעור. מה אם לא נהיר ולא כיסה? גדי, אם אתה מחר עושה את זה, זה כבר חזוק ואז אחרים, אין שום אלטרנטיבה. היא למה לא נהיר כלל ולא כיסה כלל, אז מה הבעיה? אז הבעיה היא שחתיכת הבשר היא בולעת את החלב והיא לא פולטת את החלב, ואז מה אם נהיית חתיכת נבלה? וחתיכת נבלה זה כבר בעיה מסובכת, הכנסנו למחלוקת רבי יהודה וחכמים. אלא לא נהיר בתחילה אלא בסוף, ולא כיסה בתחילה אלא בסוף. זאת אומרת, לא כמו שאמר, אני צריכה להבין את זה כנבלה, או סתם עצם זה שזה רק בחתיכה הזאת, זה לא עוזר היתר לצרף אותה. אנחנו עכשיו מנסים לומר שאין לנו, אז הוא מלבד, פשוט. הבעיה היא שאדם מסיקות בשירות אחר, אתה לא מזהה את החתיכה הזאת. אבל אתה לא מזהה. אתה מזהה, אדם מסיקות, תלך עם זה לבית הקטן הזה. אבל אתה לא מזהה. אדם מסיקות זה הפירוש של המורה שעשה את מור. דיבור המורה, מה יש לכם את הפרק ממחר? אני לא אומר לגבי את הגדם בסיקות, מה זה נותן לך? גם אפילו אם אתה מזהה את החתיכה. אני אומר לך, אני אראה פה את הסרטן גדול. לא, מה אתה יודע? אולי בשנייה ראשונה, ברגע שנפל, לבדם אחד, אם אתה חושש, אז אתה יודע בסיקות, נכון? בסדר. זה מה שאני שואל. אנחנו אומרים שאתה לא חושש, כי אתה יודע בסיקות, זה תירוץ. אם גדם בסיקות זה לא תירוץ. נפל בתחילה על הבסוף. כן, המים של בגמרה, ההבלה. והפלט, אז מה הבעיה? אז למה אתה צריך להתייחס לחתיכה? בכלל אל תתייחס לחתיכה, אלא תתייחס לכל התפשיל כתפשיל אחד. לא נכון, אבל היא התבטלת. כן, כצבא אומרת הגמרא, אפשר לסוחטור